גרעינבוים יקרים, עוד אותו יום העצמאות, 70 שנה למדינת ישראל, אנחנו כאן גרעינבוים מומינל, עם מתכונים, שאין דברים כאלה. נתחיל היום עם מתכון הרייס כבד אבב והרייס שתי עגל, מתכון מנצח ביום עצמאות, 70 שנה, שערו כאן מתכונים. כבד אבב, שתי עגל, תביאו מה אתם בוחרים, בשר תחום, בעצוי מהסדו או מהצוואר בקר, שזה בעצם שומני. 20-30% זה שומן בבקר עצמו, בבחינה עצמה. בסל, פטרוזיליה, תבלינים, תבלינים מלח פלפל, אם אתם רוצים קצת בערץ, טיפ טיפה כמון, לגבל עם זה, לפי טעם וריח, מה שאתם אוהבים בבית, לכו על זה. נתחיל. מה שצריך לכבד אבז, ולערץ כבד אבז, סליחה, זה הבשר התחום וכבד אבז. עכשיו מה שצריך לעשות זה לגרד אותו. בואו תעשה זום שיוכלו לראות בעצם מה קורה פה. זה הגירות שעשינו, ככה אנחנו מגרדים עד שעוקפים בעצם מהעיסה עצמה שאנחנו עושים בתוך הרייס באזור ה-10% של כבד אבז, כי הכבד אבז הוא שומני מאוד, מושריש את הנוזלים את הטעמים שלו. תעשה זום, בוא תראה לי את זה פה, תראה להם בדיוק ככה, זה הפסים שאנחנו רוצים שיהיה, ובשילוב ביחד עם הבשר בקר שיש בו כבר 20-30% שומן, יוצא צירוף. בואו נמשיך. אחרי שגירדנו פה את הכבד אבז, אנחנו מוסיפים את הבשר בנדיבות, מערבבים אותו, שיתערבב ביחד בפנים, שיהיה עיסה, יחידה, וכל הטוב הזה, עם תוספת תבלינים, בצל, פטרוזיליה, הולך להיות בתוך הפיתה שלכם, טירוף של טעמים. אנחנו חותכים את הבצל גס, זה הכי כיף שבעולם, את כל הביסים האלה, יחד עם כל הטירוף הזה. מוסיפים, מוסיפים תבלינים, כמון, בערה, מלח פלפל, נשים, העיסה של הארייס, כבד אבז המפורש. אחר שעשינו את העיסה מהכבד אבז המגורד והבשר בקר המשובח, ומוסיפים את התבלינים, את הבצל, פטרוזיליה, מתקדמים הלאה, עוברים לפיתה. מוסיפים פיתה, טריה, מומלץ. לוקחים איתה, פשוט דוחפים, אל תתביישו, ככה שלנו. אחר מכן ממלאים גם את הפיצה, החצי פיצה השנייה, אותו כמות, אל תתביישו, תתפנקו, תתפנקו את החדרים שלכם, זה מוצמאות 70 שנה בינת ישראל, אז נתמוך, זה הרעש שלנו. משמנים את הפיתות שלא יסרפו לנו, שתי הצדדים, אתם יכולים לעשות את זה איך שאתם רוצים, אני שמתי פשוט שמן על בצל, הכי פשוט שיש, אתם יכולים גם עם היד, אתם יכולים עם כל מיני שיטות, כמובן גם עם משחק, עם מושך שמן או כל דבר אחר. גם את הצד השני, אם יש לנו יותר, אז אני יותר כמה שמות לכם, כמה שמותים לכם, כמה שצעדים יש, בדרך כלל אחד כזה. זה פתיח. יכול לשמש שתי אנשים אפילו, כל אחד לוקח רבע, מפיתה שלמה, וזה מושלם. אל תפחדו אם אתם רואים שנקרא פיתה, זה בסדר גמור, הכל יתחבר ויהיה מושלם. עכשיו, שים אותו על הבטן, אתם יכולים לראות איזה יופי, הקדיעה שלו. כמו שאתם שמים לב, אפשר זה הזמן להפוך אותו, קצת קריפי מלמעלה. שזה מה שאנחנו רוצים. זה שזה נראה שרוף, זה לא אומר שזה שרוף. זה יוצר יותר קריספיות בפיתה עצמה. גם את השני נהפוך, בקריאות. עוד מעט כל הקור הזה מוכן. כמו שאתם שמים זה, חשיכות הכבד אבז פה, שלמות. אם היינו שמים כבד אבז בתוך, כמו סלייס, המשהו כזה אולי מתבשל לא נפלא. בשלב הזה הוא כבר נפלא ביחד עם זה ומפריש את כל הטעם שלו ביחד. שמים לב שהרייס מוכן, שלם, שמים בו הצלחת, כמה ששמתם, זה בסדר גמור. עכשיו נעבור לצלחות. עכשיו אנחנו נותנים אחד. Yes, sir. Well, sure.
מנגנים מבחינה. וואו. ככה נראה הצלחות שלנו הכי פשוט. בחינה בצד, עלה פטרוזיליה, איזה כוס יין, זה כיף. הכי פשוט, הכי טעים, אין לי יותר טוב מזה.